יהי רצון שהדברים יהיו לעילוי נשמת חנן בן שולמית בשאר כל נפטרי עמו ישראל. האמת, תכננו לדבר קצת על ימים נוראים, אבל ביקשו שנדבר על השמחה, בעזרת השם נדבר על השמחה. נשלב אולי גם וגם בעזרת השם. נפתח בדברי תורתנו הקדושה בשבת שקראנו, שעברה עלינו לטובה. בסימן תכלה שנה וכלילותיה. כי מי שקרא את הפרשה שעברה קצת נבהל. כי היה שם מצח הפך הברכות. דברים קשים, קצת מאיימים. אבל כשנתנסים להתבונן להבין, למה הקדוש ברוך הוא כותב דברים קשים כאלו? שהתורה מבטיחה שהשם ישמור דברים חמורים עתידים לבוא על ישראל שבאו במשך ההיסטוריה. מה חטאו? מה עבו? ומה פשעו ישראל שהגיע להם כך? הפסוק מפורש דיבר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אומרת התורה, יש יהודי שמקיים את כל המצוות. קם בבוקר, מתפלל, לומד, עובד באמונה, ישר, אינו גוזל, לא חומס, לומד בערב. עוזר, תומך בעניים, מחתן, יתומים, הכל עושה למען שמו הגדול. יש רק דבר אחד בכל מה שהוא עושה. הוא עושה את זה בלי שמחה. מה היינו אומרים? אשרה ואשרי חלקו. אדם שעושה בלי שמחה, ולמרות זאת עושה, הוא אדם גדול. הוא אדם צדיק, קשה לו יותר, והוא מתאמץ ועושה, הוא אדם עצום במעלה. תורתנו הקדושה כותבת הפוך. אדם שעושה את כל המצוות ושומר כולם קלה כבחמורה ולומד כל התורה, אבל לא עושה אותם בשמחה, לא עלינו. כל מה שהתורה כתבה. למה? למה השמחה כל כך חשובה אצל הבורא ברוך הוא? שיהודי שלא שמח, זה קשה מאוד בעיני הבורא. כי השם כועס על האדם הזה. מה הסיבה? רבותיי היקרים, דעו לכם, כי להבין את זה הפסוק, עלינו להקדים מספר הקדמות, שעל פיהם נבין מה משקל השמחה. שכשאדם שמח, הקדוש ברוך הוא שמח בו. ולמה כשהאדם אינו שמח, הרי הוא קר פורה שישרה בו כל הרעות כולה. רבותיי היקרים, שואל הרב החפץ חיים עליו השלום. כל זה הקדמה כדי שנגיע לנקודה. התורה אומרת, אורך ימים בימינה, ובשמאלה עושר וכבוד. תורה מבטיחה לאדם שאם יעסוק בתורה וילמד, ויתמוך בתורה, השם מבטיח לו אורך ימים בימינה. הווה אומר בעתיד, בעולם הבא אומרת הגמרא, מי שעושה לשם שמיים, זה בימינה לשם שמיים, אורך ימים. ובשמאלה, זה שעושה בשביל אינטרס, עושר וכבוד. השם משלם לו, אבל כאן, עושר וכבוד ושררה. שואל החפץ חיים, אני לא מבין. הרי המשנה כותבת במסכת אבות, כי יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. הווה אומר, אם תיקח את כל בני האדם שהיו מבריאת העולם ועד עכשיו, ותיקח את הרגעים המאושרים שלהם בחיים, מבריאת העולם ועד עכשיו, ותרכז את הכל ברגע אחד לאדם אחד, איך הוא ירגיש? קח את כל ההנאות של כל בני האדם באנושות כולה מאז ועד היום לאדם אחד ברגע אחד, הוא ימות מרוב שמחה, הוא לא יכיל את זה בכלל. אומרת לך המשנה, כל זה, כל ההנאות האלה שיהיו מבריאת העולם ועד סופו לכל בני האדם,
לא שוות לקורת רוח בעולם הבא. לא להיכנס לעולם הבא. רק עברת ליד הפתח של העולם הבא, והערכת ריח טוב. אתה עובר ליד איזה מקום שמוכרים בסמים, אתה עובר ליד, עושה לך טוב, רק לעבור ליד, לא נכנסת אפילו. זה נקרא קורת רוח. הקורת רוח של העולם הבא, ההנאה יותר גדולה מכל הנאות העולם של כל בני האדם במרוכז. אז איך אפשר לשלם לעולם הבא בעולם הזה? איך אתה יכול לשלם לאדם שקיים מצוות, עשה תורה, שמר תורה, אתה אומר לו, אם אתה עושה לו לשם שמיים, אני משלם לך פה. איך תשלם לי בעולם הזה? אתה יכול לשלם בכלל? הרי רק הקורת רוח של העולם הבא שווה יותר מכל העולם ביחד. אז איך תשלם לי? זו שאלה ששואל החפץ חיים. עוד שואל הרב שח. אתם יודעים שאדם שגנב בהמה וטבח ומחר אותה, הוא משלם 4 או 5. אדם גנב כבש, שחט אותו ומחר אותו, תפסו אותו, צריך לשלם 4 כבשים הוא מחזיק. אדם גנב פרה, שחט אותה, צריך לשלם 5. למה? למה ההבדל בין הכבש לפרה? למה זה 4 וזה 5? אמרו רבותינו, כי הקדוש ברוך הוא חס על כבודו של הגנב. כשאדם גנב פרה, משך אותה כבעלים. היא אחרה. אבל כשאדם גנב כבש, סחב אותו עליו, אז יתבייש מסכן. אמר השם, מסכן זה יתבייש, נוריד לו כבש אחד. במקום ישלם 5, ישלם 4. שואל הרב, אני לא מבין. אם הקדוש ברוך הוא מתחשב בכבודם של ישראל, מה כבוד של בן אדם שווה כבש? זה הכל. הכבוד של יהודי כמה שווה? כבש אחד? זה מה ששווה הכבוד של היהודי. שהשם מוריד בשביל הכבוד שלו כבש אחד? זה לא הגיוני. אדם יהודי, כבודו לפני הבורא, הוא חשוב. אז למה רק כבש אחד הוריד השם מהחוב שהוא היה צריך לשלם? עונה על זה הרב פשוט. כי הקדוש ברוך הוא משלם לאדם לפי איך שהוא מעריך את עצמו. הגנב הזה היה מוכן להתבזות. בשביל מה היה מוכן להתבזות? בשביל כבש. הרי הוא לקח את הכבש עליו והתבזה. אומר בורא העולם, סימן שאתה את עצמך במה הערכת? בכבש אחד. אם היית חושב שאתה יותר שווה מכבש, לא היית מוריד את הכבוד שלך בשביל כבש אחד. יוצא שבגלל שאתה היית מוכן להוריד את הכבוד שלך לכבש, גם אני מוריד בשביל הכבוד שלך כבש אחד. אומר החפץ חיים לפי זה, למי הקדוש ברוך הוא משלם בעולם הזה על התורה שהוא למד? או על מצווה שהוא עשה? לאדם שעושה את המצוות שלו לשם שמיים. מה הכוונה? הוא עושה, שומר תורה, מקיים מצוות, בגלל שיש לו אינטרס, אם הוא רוצה שהשם יברך אותו, אומר לו בורא עולם, סימן שאתה מעריך את התורה שלך בכמה? אתה מעריך את התורה שלך בכסף, בגשמיות, אז אני אשלם לך לפי מה שאתה מעריך. כי מעשה היה עם הרב יוספי כמדומה, או עם הרב המגיד הירושלמי, בי יעקב, שפעם היה מסורי ברחוב אלנבי בתל אביב, שהיה קשה קצת למצוא שם מניין, והוא מחפש תפילה, נכנס לבית כנסת, יש 9 כולל, לא הרב, ואין לו מניין. המחפש, מחפש, אין, עוד מעט עובר זמן מנחה, עבר ממול ראה מקולת, נכנס בתוכה. ראה יהודי דתי, אומר לו, כבודו יבוא לתפילה. אמר לו, לא, מחילה אדוני, אני עסוק פה, מוכר, אני לא יכול לסגור את החנות. אומר לו, הרב, בבקשה, לא רוצה לבוא. ראה הרב שאין מה שישכנע אותו, אמר לו, תשמע, זה היורצת של האבא, זה ההזכרה של האבא. כבודו, אני אפוא. ההזכרה של האבא של הרב, מסכן, ואין לו קדיש, אז הוא יבוא. סגר, בא, נכנס לבית כנסת. יושב הרב, מתחילה התפילה, והרב שכח שהוא אמר לו שזה ההזכרה של אבא שלו, אין לו ההזכרה, רק אמר עוד שיבוא. לא אמר קדיש, לא אמר שום דבר. סוף התפילה ניגש אליו, זה המוכר, אומר לו, כבוד הרב, אמרת לי הזכרה, אפילו קדיש שכחת להגיד מאור שהייתה הזכרה חשובה לך. אמר לו, הרב, אני מצטער, אדוני, רק תבין אותי, אבל תראה, אני לא חס וחלילה רוצה לגנוב אותך. כמה היית מרוויח בשעה הזאת? תגיד את האמת. 50 שקל, 100 שקל, מה היית מוכר? 4 לבן, 2 חלב, מה היית מוכר? אומר לו, תשמע, אני משלם לך 100 שקל, תמכור לי את הזכות של התפילה. תמכור לי את המנחה. כבוד הרב, אני לא מוכר. אמר לו, כך 200. אני לא מוכר. כך 300. לא מוכר, כבוד הרב, לא מוכר את התפילה. אומר לו, הרב, אם ככה תשאר גם לערבית. אתה לא מוכר, לא מוכר, בסדר. נעמד הרב, אמר, אני אעשה דרשה בין מנחה לערבית, עכשיו יש כמה דקות גם לדבר. אומר הרב, עד היום הקדוש ברוך הוא ראה את היהודי הזה ואמר, אצלו תפילת מנחה שווה 20 שקל, 30 שקל, זה מה שהתפילה שלו שווה. מה הראיה?
שהוא בשביל 30 שקל שהוא מרוויח בזמן של התפילה, הוא לא מוכן להתפלל. סימן שבכמה כסף הוא מעריך את התפילה שלו? 30 שקל. 30 שקל, זה התפילה שם השווה. השם ישלם לו את השכר על התפילות שלו, לפי מה שהוא מעריך אותה. הוא אומר, אבל היום אני מנסה לקנות ממנו את התפילה, הגעתי איתו ל-300 והוא לא רוצה למכור. ועוד לא גמרתי איתו, מי יודע עוד לאיפה היה עולה? עכשיו הערך של התפילה שלו שווה עד מלידי. ככה אמר הרב. זה אומר שהקדוש ברוך הוא מעריך את המצוות איך שאתה מעריך אותה. איך אתה מעריך את השיעור תורה שלך? בשביל מה אתה מוכן לבזבז שיעור תורה? יש לך שיעור קבוע. מה גורם לך לבטל שיעור? לפי זה אתה קובע עם כמה השיעור שלך שווה בעיניך. אם סתם בשביל איזה דבר בטל, איזה תאווה רגעית בשבילך, זה שווה לבטל שיעור תורה. אומר בעולם, זה מה ששיעור שווה בעיניך. אבל אחד שבשבילו שיעור לא יזוז מהמקום. יהיה מה שיהיה, כל מה שיש, אני דוחף הכל לצד, השיעור קודם. אז השיעור אצלו שווה בעלון רב. ולכך מביא הבעל שם טוב הקדוש מעשה. מביאים בשמו. כי פעם בא אצלו איזה יהודי אחד, אני, שהיה לו 3 בנות בביתו, בנות 25, 27 ו-30. אבל אני מסכן ואין לו איך לחתן אותם. בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, תשמע, יש לי 3 בנות בבית, אני צריך לחתן אותם, אין לי איך. האם נגזר עליהם שישבו בביתי עד שילבינו שערות ראשם, מסכנות? אומר לו הרב, נו, מה נעשה? תעשה איזה ברכה, משהו, שיפתח השערים, ולחתן את כולם. אמר לו הרב, תגיד לי, מה יש לך? אמר, יש לי איזה שטר קטן בגלל. לא, תקשיב, אני מברך אותך, שבעזרת השם, העסקה הראשונה שתעשה, תצליח. הוא שמח, יצא. אמר, לאיפה אני הולך? ליריד. הלך ליריד, מסכן, מסתובב כל היום, מנסה לקנות משהו, צוחקים עליו, מה אתה רוצה לקנות? כמה יש לך? שם הסוחרים הגדולים, הם קונים סחורות. זה לא... זה תערוכה כמו שיש היום בעולם. אתה בא, קונה סחורות, קונה מחולות, אתה לא קונה. מסכן, אחרי יום שלם שהוא מסתובב שם, ראה שאין מה לעשות, אמר, אני צריך לישון. הלך לאיזה מלון, אמר, להזכיר חדר, זה הרבה כסף, אני ישן בלון, יישב שם, והשם יאחם. ישב שם, התחיל לנמנם, נים ולא נים, טיר ולא טיר, לפתע מגיעה איזה קבוצה של סוחרים, צוחקים ביניהם, מדברים, יושבים בלובי, פותחים בקבוק, שותים. הוא התעורר מהרעש, ניגש אליהם, אתם מוכרים משהו? אמרו לו, מה יש לך? כמה יש לך? אמר להם, יש לי איזה שטר קטן. צחקו עליו, מה אתה רוצה לקנות? אנחנו סוחרי יהלומים, איך זה? אחד מהם קם, אומר לו, אתה יודע מה, אדוני? יש לי מה למכור לך. אומר לו, מה? אומר לו, את העולם הבא שלי, אתה רוצה לקנות? אמר לו, כן. אמר לו, אבל זה חוזה, אני לא אומר סתם. כן, ודאי. באו עדים, כתב, אני פלוני בן פלוני, מוכר לפלוני בן פלוני את העולם הבא שלי, ובזה באנו על החתום, פלוני ופלוני. חתם, נתנו את השטר שהיה לו, איזה 20-100 דולר, לקח את השטר שהוא קנה, את העולם הבא שם בכיס, הלך לישון. בבוקר קם, אומר, אני צריך ללכת לעשות עסקה, יש ברכה. לפתע אומר, מה עשיתי? אתמול בלילה עשיתי עסקה. קניתי את העולם הבא, זה עסקה. כל הברכה של הרב הלכה. נפלה הברכה במה שעשיתי. חזר לבית שלו, אומרת לו, אשתו, נו? אומר לה, הרב בירך אותי, מה עשית? אמר לה, אל תשאלי. באמצע הלילה שמעתי זה, קניתי עולם הבא. אמר לו, מה עשית? עד שזכית לברכה, הבאת את כל המזל. אמר, מה אני אעשה? קניתי כבר. טוב, הסוחר הזה שמחה חזר לבית. ואת מבסוט, אומר לי, אשתו, את לא יודעת איזה יופי, כמה הרווחנו וזה. אומר, ואל תשאלי איזה צחוק היה. מה קרה? אומר, איזה אחד שותה כזה, מה, רוצה לקנות ב-20 דולר או ב-100 דולר יהלומים? אמרנו לו, אתה רציני? בסוף מכרתי לו את העולם הבא שלי. אמרה לו, מה? עכשיו הולכים לרב, בבקשה. מה את רוצה מהרב? אמרה לו, אני רוצה גט. למה? אומרת לו, סבתא שלי הייתה נשואה ליהודי. אמא שלי הייתה נשואה ליהודי. אתה בלי עולם הבא כמו גוי, מה יש לי להיות נשואה לך? הוא הבין שזה הסתבך, אומר לה, לא, זה היה בצחוק. אומרת לו, סלח לי, למה בצחוק? חתמת, אתה אמרת שהיה עדים. זה לא צחוק, אדוני, זה רציני. הוא הבין שהוא הסתבך. אמר לה, טוב, אני אלך יקנה, אל תדאגי. חזר אליו, אומר לו, אדוני, אתה זוכר אותי? כן, קניתי את העולם הבא שלך, בטח שאני זוכר אותך. אומר לו, תקשיב, יש לי קצת בעיות, שלום בית בגלל זה. תמכור לי את זה בחזרה. כמה אתה לא מוכר לך, אדוני. אומר לו, תקשיב, קנית ב-100, קח 1,000, לא מוכר. אומר לו, קח 10, לא מוכר. אומר לו, טוב, מה אתה רוצה?
אומר, תשמע, יש לי 3 בנות פה. תחתן אותה, תן להם בית כמו שצריך, אני מוכר לך את העולם הבא. הוא מסתכל עליו, אמר לו, תגיד לי, השתגעת, כל הדתיים, גנבים, וצועק עליו. אומר לו, סלח לי, אני קניתי. אתה לא רוצה? לא מוכר. הוא יוצא החוצה, אומרת לו, השתונו. אמר לה, אין, כלום, חוזרים הביתה. אמר לו, מה חוזרים הביתה? קנית או לא קנית? לא קניתי. לא קנית? הולכים לרב. מה לרב? אומרת לו, סלח, אמרתי לך, בלי עולם הבא, אני לא רוצה להיות נשואה לך. מה יש לי להיות נשואה לך? הוא הבין שהסתבך, לא הייתה לו. חזר, אמר לו, טוב, תשמע, אין מה לעשות, אני אדאג לך. תביא את העולם הבא. האישה שלו הייתה קצת פיקחית. היא אמרה, אם בעל כזה, אין לי אמונה. הלכה לרב. אם בעליו, אם זה עמוק. אמרה לו, כבוד הרב, תקשיב, אני לא יודע מה בעלי, אני לא יודעת מה בעלי עשה, מחר, לא מחר. אני לא יודעת אם בכלל העולם הבא שלו שווה משהו, אבל תגיד לי עכשיו, הוא קנה, זה שווה משהו? אמר לה, הרב, תשמעי, כשהוא היה מוכן למכור את העולם הבא שלו בשביל 100 דולר, אפילו 100 דולר העולם הבא שלו לא היה שווה. אנחנו נמכור בשביל 100 דולר העולם הבא. אמר לה, אבל עכשיו שהוא מוכן לשלם עליו כל כך הרבה כסף, אין מחיר לעולם הבא שלו. מה המסר? אתה קובע איך המצוות שלך שווה. אתה קובע כמה העולם הבא שלך שווה. זה הסיבה שהתורה כתבה, שאם אנחנו מקיימים מצוות שלא בשמחה, יש את כל הקללות הקשות האלו שמוזכרות. לא שבגלל שלא שמחים אז באות הקללות. התורה לא מבינה דבר אחד שהיא באה להסביר לנו. אדם מקיים מצוות, שומר תורה, איך יכול להיות שבאים עליו כל הדברים הקשים האלו? אומרת הגמרא, התורה, אתה יודע למה? למה התורה של האדם לא שמרה עליו? למה המצוות של האדם לא שמרו עליו? בגלל שהוא לא עשה אותם בשמחה. אז כיוון שהוא לא עשה את המצוות בשמחה, אז הוא לא העריך את המצוות. מצוות כאלה שאדם עושה שלא בשמחה, אין להם משקל. אם אין להם משקל, הם לא יכולות להגן על האדם. אתה תקווה לפי מידת השמחה, כמה התורה שלך שמרה. אדם שעושה בשמחה, סימן שהוא מעריך את המצוות. אם היית חושב בדעתך ויודע שכל מצווה שאתה עושה זה כמו יעלום, היית שמח או לא שמח? אם היית יודע שלהניח תפילין זה כמו מיליארדים, היית שמח או לא שמח? אז למה אתה לא שמח? כי אתה לא מעריך את זה ככה. חבל. כי האמת היא שהתורה יקרה מפנינים וכל חפציך לא ישבו בה. מתוקים מדבש ונופת צופים דברי תורתנו. אם האדם פיקח על ידי שמחה, הוא מעלה את הערך של כל המצוות והתורה שלו, והכל שווה עד בלידי. ולמה השמחה היא כל כך חשובה לפני הבורא? רב ישראל מסלנט, ביום חורפי קר, הלך עם תלמידיו, בליטה שם. וכשהוא מהלך על שפת איזה נהר, הוא רואה איזה גוי קטן, יושב על הנהר ומסרטט שתי וערב, צלב. והרב מסתכל עליו ומתבונן בו, והתלמידים מסתכלים עליו, מה אתה מסתכל עליו? הרי יש שומרים שלא טוב לראות דמות של צלב ולבלוע את הרוק, בגלל שהרוק שנוצר בפה מהראייה של הדבר הטמא, זה לא טוב שתבלע אותו. זה טמא מאוד, עד כדי כך שההשפעה משפיעה עליך. אז אמרו לרב, מה הרב עכשיו מסתכל עליו בכלל? עוד ראית בטעות, בסדר, אבל להסתכל על זה לכתחילה? זה סתם, זה טמא, זה טומאה, למה לך להסתכל? טוב. אומר להם הרב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. שואל אותם הרב. תגידו לי, מה עושה הגוי הזה, הילד? אמרו לו, כבוד הרב, הוא מסרטט על הקרח. אומר להם הרב, איך הוא מסרטט על הקרח? אמרו לו, מה השאלה, כבודו? כשהנהר קפה, אז אפשר לסרטט על הקרח. שואל אותם, ולמה הנהר קפה? אמרו לו, כבוד הרב, מינוס 30 מעלות. מה זה, איך הנהר קפה? אז קפה. אומר להם הרב, ובקיץ הוא יוכל לסרטט? אמרו לו, לא, הוא לא יכול לסרטט בקיץ. שואל אותם הרב, ולמה? אמרו לו, כבוד הרב, פשוט מאוד, יש הבדל של 60 מעלות. בחורף זה מינוס 30, בקיץ זה פלוס 30. הם אמרו, מה קרה לרב? מה הוא שואל כאלה שאלות? הרב נעצר ואמר להם, אתם מבינים מה אני מבין? מה המסר שאני למדתי מזה? אומר להם, אני למדתי דבר גדול. שכשיהודי חם, ויש בו בעירה באהבת השם, שום יצר הרע לא יכול לעשות בו רושם בתוך הלב שלו. שום דבר לא יכול להפיל אותו באמונה שלו בהשם. כי כבר כתב שלמה המלך עליו השלום, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה. כשאתה חם בלב שלך בהשם, אתה אוהב את השם באמת, יש לך שמחה בהשם, שום דבר בעולם לא יעצור אותך.
אבל אדם שהוא קר, אדם שהוא כפו, הוא עושה הכל, אבל הוא קר. היצר הרע יכול לסרטט עליו גם עבודה זרה אם הוא רוצה, כי הוא כפו. כשאדם אין לו שמחה, הוא פרוץ לכל הרעות שיש בעולם. אדם שמח, קשה לך להפיל אותו, קשה לך להציב אותו. הוא מבליג. דוגמה לדבר פשוטה, תראו מה ההבדל בין אדם שמח בהשם שהוא מקבל הכל באמונה לאדם שהוא לא שמח אלא הוא קר. חתן ביום חופתו, שמח. תוך כדי שרצו באיזה מקום, בא איזה פקח נתן לו דוח, הוא יכעס. הוא בכלל לא שם לב. לא נורא, יאללה כפרה, ברוך השם, למה? הלב שלו שמח. אדם נולד לו בן, מיער לבית חולים, אמרו לו, בוא מהר, נולד לך בן, תוך כדי עצר אותו שוטר, יכעס. הוא לא מונח עכשיו שם, הוא הראש שלו עכשיו בשמחה, הראש שלו תפוס באושר. לא מעניין אותו הבעיות הקטנות האלו, כי השמחה מחפה על הכל. אבל מתי אדם מתחיל לרטון? מתי אדם מתחיל להתלונן? כשהוא לא בשמחה. כל דבר קטן מפיל אותו, כל דבר קטן. למה? ואיך? וכמה? למה? אין לו שמחה. לכן היה אומר חכם מיכאי לסרי, על זה משל יפה. אומר יהודי אחד מסכן, 10 ילדים יש לו, קשי יום, בנוסף לכל המעלות האלו, קיבל איזו אישה בר מינה. ועם כל זאת, קם בבוקר כל יום להלביש את הילדים, לסדר אותם, זה איבט הנעליים, זה הרטיב, זה איבט התיק, זה איבט, להקים אותם לבית ספר. בעיה, בעיה גדולה מסכן. כל הבוקר הוא רץ, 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 מחפש איך להביא אותם לבית ספר. אחרי מסע מרתון קשה ביותר, מצליח לשחרר את כולם לעשה. הוא שותה את הכוס קפה שלו, אבל אם כמה זמן השקיע בילדים, להלביש 10-8 ילדים זה לא קל, הוא יורד, רוצה לקחת את האוטובוס לעבודה, האוטובוס עובר לו מול הפנים, לא עוצר לו. איזה ברכות הנהג הזה קיבל. אם יגיע לסוף הרחוב בשלום, אשרה ואשרה. טוב, עבר זה הנהג, יושב, בא איזה אדוני, תירגע, מה הרגע? תראה, ברח לי בפנים, כועס, כועס, כולו עצבני. בא הנהג, אחרי 20 דקות מגיע האוטובוס הבא. הנהג לא שם לב אליו, הוא בא לעלות, סגר את הדלת. היה כמה בטרי, לא שם לב, הוא כועס על הנהג. מה אתה לא רואה, אתה עיוור, כועס עליו, צועק. אומר לו, סליחה אדוני, אני מצטער, טוב. עולה, מתיישב, בא יושב לידו איזה חייל, הוריד את הקיטבק, מסכן, צם על לידו, נתן לו את הקט של הרובה בראש. וואה, איזה עצב, אתה לא רואה, אתה עיוור, מה קרה לך, אתה כל היום רוטן. מגיע לעבודה, באיחור של איזה 1.5 שעות, אומר לו בעל הבית, סלח לי אדוני, מה נראה לך פה, אתה בעל הבית? מה אתה מאחר ככה כל יום? אומר לו, אתה יודע מה זה להלביש 8 ילדים, 10 ילדים על הבוקר? הוא אומר, מחר להביא 10 ילדים, זה בעיה שלך אדוני, אתה צריך להגיע בזמן. כל היום שלו מסכן, נראה איך שנראה. אותו לילה חזר הביתה, בן נוסף לכל הברכות הללו, קיבל איזה בעיה בשן שלו, איזה דלקת שורש, והתנפח לו הפה. גם לטפל בעצמו לא יכול. עוד יותר כועס. על הבוקר מקבל טלפון. הלו, הוא עונה לטלפון, כן, מי מדבר? אריאלה, ממפעל הפיס, אומרת. אומר לה, סליחה גברת, אני לא חייב לכם שום דבר, אין לי שום דבר איתכם, מנתק לה את הטלפון. עוד פעם מתקשרים, שלום, מי מדבר? אריאלה, אמרתי לכם, אין לי שום דבר איתכם, תעזבו אותי בשקט, תרק לה את הטלפון. עוד פעם מתקשר, אומרת לו, לא חייב לנו, אנחנו חייב, מה את אומרת, מה? אמרה לו, אדוני, אתה מהמנויים של מפעל הפיס, בתוכנית המנויים אתה מופיע, אדוני זכה ב10 מיליון שקל. ההוא מחייך, מבסוט, אשתו ישנה לידו, מעיר אותה, שרה, איזה ג'יפ רצית שאני אקנה לך? אמרה, מסכן, הסתכלה עליו, ראתה הלסת שלו, נפוחה מרזיות, מסכן, זה בטח, לא יודע מה קורה איתו, על הבוקר, ככה מדבר. טוב, אחרי איזה 30 דקות, הוא קם, אומר לה, שרה, היום אני מסדר את הילדים לבד, תשבי את בשקט, תשני, אני מטפל בהם. הוא קם, רוקד. הוא הרטיב, הוא לכלך, הוא בוכה, הוא מצטער, מבסוט, מלביש את כולם, מבסוט מהחיים. טוב, גמר להלביש את כולם, יורד לאוטובוס, עכשיו הוא לא נוסע לעבודה, הוא נוסע לתל אביב, ללכת לקחת את הצ'ק. הוא בא לרדת, האוטובוס עובר לו בפנים. בא מישהו. כועס על הנהג, אומר לו, אל תדאג אדוני, הכל בסדר, אם איחרת לאוטובוס הראשון, הקדמת לאוטובוס הבא, זה בסדר. הוא נותן מוסר עכשיו לאנשים. טוב, מגיע האוטובוס, הוא עוד פעם כמו אתמול, לא ראו אותו, סגרו עליו, אתה אומר לו, הנהג, אני מתנדב, אדוני, זה בסדר, אתה קמת ב6 בבוקר, אני יודע מה זה לעבוד על ההגה, אני לא כועס עליך, הכל בסדר.
רגוע. בא חייל, נותן אותה קט בראש, אדוני, אל תדאג, השם יברך אתכם, עושה לו משברך לחיילי צה"ל. מגיע לתל אביב עם כל היום הזה שעבר עליו, כשיורד מהאוטובוס, מסכן, לא שם לב, פספס, מעד, איבד מדרגה, ירד נקעת הרגל, ימשיך לקחת את הצ'ק או לא ילך? על ארבע הוא יזחק. מה קרה? כל הבעיות שהיה אתמול יש גם היום. רק שהיום יש לו עוד כמה בעיות. גם יש לו לסת נפוחה, יש לו בעיה שורש בשן, והוא נקע את הרגל. אז איך הוא כל כך שמח? מה התשובה? זה לא שלא קשה לו היום, גם היום קשה לו, אבל יש דבר אחד כל כך גדול שמאפיל לו את כל הקושי, והוא מתרומם מעל כל הקושי, וקל לו. השמחה. יוצא שאם אדם שמח, זה לא אומר שאין לו קשיים בחיים. יש קשיים. אבל הוא צולח אותם בקלות. כשהאדם בשמחה, הוא יכול להתרומם מעל כל הקשיים. הם נמצאים, אבל קל לו להתמודד איתם. כשאדם אין לו שמחה, הקושי הכי קטן שובר אותו, והוא מיד נופל ומתרסק. לכן החפץ חיים עליו השלום, כשיצא הרכבת הראשונה, והגיע לרדין, הגיע הרב החפץ חיים עם כל הישיבה, אמר להם, בוא איתי. מה הרב רוצה לראות ברכבת? מגיע איתם הרב, ואז הרב מתחיל לגוע בקרונות, הוא נוגע בקרון האחרון, מוזיז את היד, נוגע בקרון שלפניו, מוזיז את היד. כבוד הרב, זה לא מזוזות פה, מה אתה נוגע בהם? עד שהגיע לקטר, נגע בקטר, נשרף, זה חם שם, הוריד את היד, אמר להם, בוא איתי לישיבה, יש לי מוסר גדול ללמד אותך. בא, אומר להם הרב, אני מגיע לתחנת רכבת ואני רואה דבר מעניין. קטר סוחב 100 קרונות אחריו, ואני אומר לעצמי, למה הקטר סוחב את 100 קרונות ולא 100 קרונות סוחבים את הקטר? הוא אומר, החלטתי לבדוק. נגעתי בקרון האחרון, קר. קרון שלפניו קר. קרון שלפניו קר. הוא אומר, נגעתי בקטר, רותח. אמר, הבנתי שאדם שיש לו שמחת חיים, אדם שיש לו חום בליבו באהבת השם, הוא יכול לגרור אחריו מאות אנשים. אדם קר נגרר. אין לו כוח לסחוב אחריו אנשים. כי הוא קר, אין לו כלום בלב. הוא אדם חלש. אדם עם שמחת חיים הוא אדם שאין לו גבול. אין לו שום דבר שיכול לעצור אותו. כי אדם בעל שמחה, יש לו מעוף, רצון ויוזמה, והוא יכבוש את המטרה. זה הסיבה שהתורה שלנו כל כך מקפידה על מי שלא בשמחה. אומרת התורה, תחת אשר לא אהבת את השם בשמחה. צריך לאהוב את השם ולשמוח, ולהיות בטוח שהשם איתנו ולא עוזב אותנו לרגע. כי האלוקים נמצא איתנו כל החיים. השם צילך על יד ימיניך. מה זה השם צילך על יד ימיניך? השם זה כמו הצל שלנו. אתה יכול לברוח מהצל שלך? אתה לא יכול לברוח מהצל שלך. השם לא עוזב אותך לרגע. אבל אתם יודעים מה המעלה של הצל על זה של האדם? כשאתה עומד בצל ואתה מראה אצבע, כמה אצבע שלך גדולה? קטנה. כמה בצל היא נראית? גדולה. גדולה מאוד. מה שאתה תראה להשם, השם יחזיר לך בכפלי כפליים הרבה הרבה יותר. זה השם צילך. תראה להשם קצת אהבה, אתה תראה כמה אהבה השם מחזיר לך. זה היה בקשר לשמחה. עכשיו ניגע בכמה נקודות, רבותיי היקרים, לגבי ראש השנה. בעזרת השם יתברך, בעוד שבוע ימים, אנו כולנו נעמוד לפני הבורא ברוך הוא, לדין שנזכה להיחתם ולהיחתם לחיים טובים ושלום בבני חיי ומזוני רוויחי, בבריאות נאורה ונאורה מעלייה. בכלל כל עמו ישראל אמן. אבל רבותיי היקרים, צריך לבוא מוכנים. אדם שיבוא למשפט בלי שהוא הכין את העורך דין, בלי שהעורך דין הכין את עצמו בבעיה חמורה, יכול להיות שהוא יעבור במשפט. יש סיכוי. אבל רוב הסיכויים שאם אתה לא מוכן, אתה תצטרך להתמודד במשפט נוסף, ועוד תביעה, ועוד דיון, וזה לא ייגמר. לכן רבותיי היקרים, כשאנחנו נמצאים בשעה זו, עוד קודם למשפט, מה עלינו לעשות כדי לעבור זכאים? אין לנו הרבה זמן. גם אם אדם רוצה להתחיל לעשות, תוך שבוע ימים קשה לעשות הרבה.
אז מה אני כן יכול להתחיל לפחות שהשם יעזור לנו? רבותיי היקרים, אחת התפילות המעוררות ביותר שאנו אומרים בראש השנה, לא כל הקהילות האמת, ישנם קהילות שמזכירים את התפילה הזאת, ישנם קהילות שלא, אבל התפילה מוזכרת ומופיעה בכל המחזורים. זו תפילת ונתן את תוקף שאומרים אותה לפני תפילת המוסף. התפילה הזאת, רבותיי היקרים, נתקנה על ידי יהודי קדוש לפני 900 שנה. קראו ליהודי הזה רבי אמנון ממגנצה. היהודי הזה היה ידידו הקרוב של קיסר גרמניה באותם הימים. יום אחד הקיסר רוצה למנות את הרב, את רבי אמנון, להיות אחד משרי הממלכה. אך דעקה שהחוקה הגרמנית שהייתה שם באותה המדינה מחייבת שאם אדם רוצה להתמנות להיות שר בממלכה, הוא חייב להיות נוצרי. שום דת אחרת לא יכולה להיכנס לתוך השלטון הגרמני שהיה באותם השנים. אז המלך קורא, הקיסר קורא לרבי אמנון, אומר לו, רבי אמנון יקירי, אתה יודע כמה אני אוהב אותך, אתה יודע כמה אני מעריך אותך, אני רוצה להציע לך הצעה, אני מוכן לקחת אותך להיות שר, שר היועץ שלי, היועץ הקרוב שלי, אבל יש לזה תנאי, אתה חייב להתנצר, מה דעתך? אמר לו הרב, תן לי לחשוב 3 ימים ואחזיר לך תשובה. כשהרב הולך מהארמון לביתו, הוא תופס את ראשו ואומר, מה עשיתי? אמרתי לו שאני הולך לחשוב 3 ימים האם לוותר על הדת? איזה טעות. במקום הייתי צריך לומר לו, סלח לי אדוני המלך, על דת אבותיי, על דת האמת אני לא מוותר. ואפילו אם תציע לי כל טוב העולם הזה, הוא גמר בדעתו שכשהוא מגיע למלך בפעם הבאה, הוא לא ייתן לו אפילו מקום להתווכח, מיד יגיד לו את מה שהוא חושב. עברו 3 ימים, המלך קורא לו, אומר לו המלך, נו, מה חשבת? אמר לו, סלח לי אדוני המלך, צר לי לאכזב אותך, שבפעם הקודמת נתתי לך מחשבה שהיה בפתח לאשליה שאולי אני אקבל את הצדך, אחדה לך אדוני, אני לא אחליף את דעת אבותי, בשום מחיר שבעולם, בשום הנאה שבעולם, אני נשאר נאמן לדעתי בכל מחיר שלא יהיה. המלך הזה לפתע התהפך. למה? עכשיו הוא פוגע לו בדת, הוא אומר, אנחנו דת האמת. אמר, אני אענה אותו עד שיקבל עליו. והתחיל לענות אותו עינים קשים. אמר לו, אתה מקבל את דתנו ותהיה שר אצלנו, או שמה לא? אומר לו, לא. קצץ אצבעות ידיו אחת אחת. אומר לו, תקבל או לא תקבל? לא רצה. עבר לרגליו ושלח אותו לביתו, חולה אנוש שרוע על המיטה כשאיבריו לצידו. הוא היה חולה מאוד, הוא היה כבר גוסס. זה היה כמה ימים לפני יום הכיפורים. ביום הכיפורים, ערב יום הכיפורים, בלילה, בליל יום הכיפורים הוא חלם חלום. בבוקר הוא ביקש מהתלמידים שלו, תיקחו אותי לבית הכנסת. הביאו אותו לבית הכנסת לפני תפילת המוסר. שמו אותו ליד התיבה. הוא היה כבר ממש ברגעיו האחרונים. הוא אומר להם, חלמתי חלום של תפילה מאוד מעוררת. ואני רוצה לקרוא אותה. ואז הרב אמר את התפילה הזאת, הוא נתן את תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. היום הזה, יום ראש השנה, הוא נורא והיום. זה יום גדול, זה יום של דין. זה לא יום קל. מצד אחד אנחנו שמחים שאנחנו בטוחים שהשם יוציא אותנו לחיים. לכן כתוב שצריך להתגלח, להסתפר, להתלבש יפה לפני ראש השנה, אבל לא בגדים חדשים. בגדים נקיים, מכובסים, תגלחת, תספורת, חדשים תלבש אם אתה רוצה ביום כיפור. בגלל שבראש השנה אתה עדיין צריך להראות לבורא עולם, אני קצת ירא. מצד אחד אני שמח, אני אוכל, אני שותה, אני עושה סעודה טובה עם דברים מתוקים. אבל מצד שני אני יודע, אני לא מזלזל ביום הזה. אני לא מראה שהיום הזה בעיניי הוא קל. אני מתפלל, אני מבקש, ואני שמח כי אני בטוח שהשם יפסוק אותי לחיים טובים ושלום. רבי אמנון בקטע של התפילה שם כתב, אחרי שהוא מזכיר מי בזה ומי בזה, מי בעיתו וחלילה, מי להפך, מי לחיים, מי להפך, מי לפרנסה וכדומה, ועל המדינות בו יאמר, איך הרב נוסיף, באמצע הקטע של התפילה אומר, המשפט המפורסם שכולנו מכירים, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. הווה אומר שהרב גילה לנו סוד, מה שלא יכתב, אין לנו מה לפחד, יש לנו נוסחה, יש לנו דרך, אם נחזיק בה, אנחנו יוצאים זכאים ודאי. תשובה, תפילה, צדקה.
רבותיי יקרים, אבל זה דברים שלכאורה נראים פשוטים, אבל כשמתחילים להתעמק בהם, אנחנו רואים שהם כבדים. תשובה, איפה אני מתחיל בכלל? איפה אני מתחיל? מה אני אתקד? את הביטול תורה? את הלשון הרע? את המראות האסורים? את פגם הדיבור? את גזל? מה אני אתקד? איפה אני מתחיל בכלל בתשובה? זה בלי סוף, זה ענק. רבותיי יקרים, לא צריך לשנות הכל בבת אחת, ולא את זה דורשים מאיתנו כי יודעים כי אנו בני האדם, וזה בלתי אפשרי. אבל אדם חייב להראות לבורא עולם שהוא רוצה. הוא חייב להתחיל בדבר קטן שהוא יודע שהוא יעמוד בו. תחשוב עם עצמך מעכשיו עד ראש השנה. מה אתה יכול להוסיף על מה שלא עשית עד היום? דבר קטן שתחזיק בו מעמד כל השנה. אם תעשה את זה ותבוא לבורא עולם ותגיד לו, אבא, אני רוצה להשתנות. ואתה יודע שבבת אחת אי אפשר, זה לא יעבוד. והראיה שאני רוצה, כי אני כבר עכשיו מקבל עליי קבלה טובה קטנה, לא גדולה, קטנה, ואני אחזיק בה. זה כבר הראיה שאתה בעל תשובה. והשם, מצד זה, את זה אתה יכול לציין עליו, עשיתי תשובה. כי על זה אמר לנו שלמה המלך עליו השלום. מי זאת עולה מן המדבר וכו'. אומר לנו שלמה המלך, שהאדם בתחילה דומה לשחר, ולאחר מכן יפה כלבנה, אחר כך ברק החמה, ולבסוף איומה כנתגלות. הווה אומר, הסדר של האדם כשהוא מתחיל תהליך של רצון לשנות את עצמו לטובה, זה בהתחלה מי זאת עולה כשחר, התחלה כמו שחר. אתם יודעים איך השחר נראה? חשוך עדיין. כשהיום מתחיל לזרוח עוד חושך בחוץ, אתה לא רואה, רק אם אתה להערים הגבוהים אתה רואה את השם. זה אומר ניצוץ קטן, שינוי קטן. אומר בורא עולם, אני לא צריך הרבה. דבר קטן, אבל שאתה אומר, אני מתחיל לעשות. ותתחיל אותו מיד. אתה מראה לבורא עולם אמיתות, רצון וכנות. אחר כך אומר בורא עולם, אל תדאג, יפה כלבנה. אתה עוד תגדל ותגיע כמו ירח. אחר כך תהיה ברק החמה, אתה גם מזה תתקדם ותגיע להיות ברק החמה, ובעזרת השם תהיה איומה כנתגלות. אבל רבותיי, יוצא שאחד הדברים שחייבים לעשות זה להתחיל להשתנות. וכדי להשתנות לא צריך הרבה, אלא צריך דבר שאתה תחזיק בו ברזל. קטן, אבל אתה לא תעזור אותו. זה יכול להיות מי שלא עושה אשר יצר, אז אשר יצר. דבר כל כך פשוט. זה יכול להיות ברכה לפני דבר שאדם לא רגיל לעשות. זה יכול להיות אפילו מי שמברך ברכת המזון, להגיד אני מעתה מברך מתוך הברכות, מתוך ספר, לא מברך בעל פה יותר, מתוך אפילו הפלאפון, זה גם טוב. כזאת היא קבלה. זה לא דבר גדול, אבל בזה שאתה מתחיל משהו, אתה מראה לבורא עולם רצון שאתה משתנה. זה תשובה. תפילה רבותיי היקרים, אני בטוח שכולנו נתפלל. אין לי ספק בזה. וכל אחד ואחד מאיתנו ירבה בתפילה. אבל גם בתפילה רבותיי. רבותינו נתנו כמה וכמה סגולות כיצד האדם יתפלל. והדרך הפשוטה והאמיתית ביותר זה שהאדם ירגיש בעצמו שהתפילה היא המפתח היחיד שלו להצלחה. אם האדם ירגיש את זה, התפילה פועלת את פעולתה. ונביא לכם על זה משל, אני לא אאריך איתכם עוד הרבה. מעשה שהזוהר הקדוש מביא. מעשה ברבי אלעזר ברבי שמעון שהיה מהלך בטבריה לציפורי, ולפתע ראה יונות שהיו ככה מסמנות לו בכנפיהם. אמר רבי אלעזר לתלמידיו, דעו לכם, רבי יוסי דמין פקיעין נפטר, בואו ונלך נעשה לו כבוד אחרון. טוב, התעצפו כולם, הלכו לפקיעין ברגל. הם מגיעים לפקיעין, הם רואים אספה גדולה של אנשים. איפה הרב? הרב סגר את הדלת, הילד של הרב סגר את הדלת, הרב מונח בבית, הגופה שלו בבית, והילד, הבן והבת שם, נעלו את עצמם. ובינתיים אנחנו לא פורצים את הדלת, למה? נותנים להם את הכבוד שלהם. ולפתע הם שומעים תפילה, תפילה מעומק הלב של הילד הקטן. הילד הזה, בגיל 7, פונה לבורא עולם ואומר לו כך, אתה כתבת בתורה אלוקים, כי יקרא כן ציפור לפניך, אם אדם עובר בדרך ורואה כן, שלח תשלח את האם,
ואת הבנים תיקח לך. אומר לו הילד, אלוקים, את האמא כבר לקחת. אז האבא היה משמש כאבאה. עכשיו גם את האבא אתה לוקח? אז זה לא מה שכתבת בתורה. בתורה כתבת, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך. אומר לו הילד לאלוקים, שיקח אותו ויחזיר את אבא שלו. באותם הרגעים כל העם שמע את הדמעות הללו ואמרו בטוח משהו יקרה, מחכים. ואז יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי אלעזר שדמעותיו של ההוא ינוקה הגיעו עד כיסא הכבוד והוסיפו לך 22 שנה שתגדל אותו. התעורר רבי חיוסי, יצא, אמרו הרבי אלעזר, אשרנו שראינו תחיית המתים בעינינו. שהייתי בישיבה, אחד ממגידי השיעור שאל שאלה, למה הילד נעל את הדלת? למה הוא לא פתח ואמר לרבי אלעזר, לגדולה, בואו תתפללו איתי ביחד. הוא אמר דבר כל כך יפה ונכון. הוא אומר, הילד הזה נעל את הדלת. לא יודע אם זה היה במחשבה, אבל זה האמת. אם הילד היה פותח את הדלת והוא נכנסים הרבנים בתחום מנחמים אותו, אל תדאג, יש מי שיעזור לך, אנחנו נדאג לך. ברגע שהילד הזה היה מרגיש שיש בני האדם שיכולים לעזור לו, כבר התפילה שלו לא הייתה אותה תפילה כמו שהוא הרגיש כשהוא היה לבד, והוא אמר לאלוקים, רק אתה יכול לעזור לו. הווה אומר שאם אנחנו בראש השנה נתפלל ונבין, אם לא השם שיעזור לנו, אף אחד לא יכול לעזור לנו. וזה האמת. כי שום דבר לא יכול לעזור לאדם, גם אם לאדם יש דמיונות שקשרים מסוימים, או כל מיני מכרים יעזרו לו בחיים, הכל הבל ורות רוח. אם בתפילה אנחנו נבין שרק השם יכול לעזור לנו, הוא יעזור לנו בטוח. כי כשאתה בא ואומר להשם רק אתה, אז הוא אומר לך אם ככה, אז אני אעזור לך. זהו תפילה. אמרנו תשובה, נקודה קטנה. ותפילה, הבנו איך מתפללים, גם זו נקודה. וצדקה רבותי היקרים, אני סומך עליכם, כל אחד יודע. אבל יש דבר טוב שרבותינו אמרו שכל אדם כדאי לו לעשות. כתב אותו רבי אליהו התימרי הראשון, הביא אותו רבי חיים פלאג'י, הופיע הדבר הזה גם בחסד לאברהם של הרב חידה, הביאו אותו עוד ועוד מקובלים גדולים ואמרו, כי ישנה הבטחה לאדם, הם מבטיחים כך. רבי אליהו התימרי בעל השם כזה מבטיח את זה כבר, מאז ימים, מאותם ימים קדומים, וכבר הביאו אותו גדולי המקובלים מהרב חידה כבר מלפני 250 שנה, זה אומר סגולה זו מלפני מאות בשנים. אומר אם האדם יפדה את נפשו, איך יעשה פדיון הנפש? ייקח פרוטות כמניין שמו. פרוטות, לא הרבה, פרוטות. כמה זה פרוטה? בארץ זה 10 אגורות, נאמר 10 סנט של כאן. בסדר? אדם ייקח על כל אות מן השם שלו, לפי מניין האות, פרוטות. נניח, דוד. דוד זה ד' ו' ד'. ד' כמה זה בגימטריה? 4. כמה זה 4? 40 סנט. 40 סנט, אמרנו כל פרוטה כנגד עוד, כנגד מניין אחד, וב זה 6, 60 סנט, ועוד דלת, עוד 40. בדוד זה לא יקר, יש כאלה שהשם שאני, דוגמה יונתן, זה שם יקר, אבל כל אחד עם השם שלו שווה וזה לא הרבה כספים. וכך יעשה, ייקח כנגד כל עוד, יגיד אני עושה פדיון לפי שמי, יפרוט את זה, ויחלק את זה לשבעה תלמידי חכמים עניים שצריכים את זה, הם מבטיחים, הצדיקים הללו, מובטח לו שיחיה אותה השנה. אז זה כדאי לעשות. אשריכם, אם תזכו לעשות זאת, ותעשו תשובה אמיתית, ונזכה בעזרת השם להתפלל כשורה, השם יפסוק אותנו בשאר עמו ישראל לחיים טובים ושלום. אמן ואמן. אמן ואמן.